מתוק התפוח על קו המעגל, צימוד לאחור ולפנים, אל הבת, אל הבן. יוצאים החוצה, נכנסים למרכז, הבת יוצאת, הבן נכנס, נפרדים. סיימנו חלק ראשון. חלק שני, צימוד, מתיישרים על קו המעגל. משקל הבת עוברת סיבוב שלם. בפעם השנייה, נושא חצי סיבוב, היא הולכת מסביב לבן. הבן מדם, היא מסיימת עם הגב החוצה, הבן עוזר לה. משקל וסיבוב, ומשקל וסיבוב. חלק אחרון של הריקוד, סלסה אל הבת, אל הבן. צימוד, גב אל גב, מתיישרים על קו המעגל. הבת באה לימין הבן, יש לנו מתיחה ולימין הבן. היא מסיימת עם הגב למרכז. כפיפה אל הבת, יוצאים, הבן מתחרט וחוזר חזרה. הבת ברגל שמאל מסתובבת ימינה, אחת, שתיים, וכל החלק הזה חוזר. אחת ושתיים, שלוש, ארבע. צימוד גב אל גב, שלוש, ארבע, מסביב, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, וכל הריקוד, צימוד, מתחיל מההתחלה. בסיום הריקוד, החלק השלישי חוזר הסלסה אל הבת, שוב גב אל גב, ושוב סלסה אל הבת, צד הצלסה, סגירה, וסיום הריקוד. מתוק התפוח. לחם ומבטק, כך את אומרת, את נותנת לי גדים בכל חיי. אז שימו לב, הקשיבו ידידיי, הם זה גם עדן שהוא קצת יפה מדי. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב טוב וטוב והטוב לא טוב. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב טוב וטוב מהטוב לא טוב. כן, רק אותי את אומרת, אותי את אוהבת, כל ימייך זה נשמע מתוק נדבש. אין לי כמו מריה רוזה, אך אין לי אחרת כמו רוזה מריה. זה סיפור ישן חדש. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב הוא טוב וטוב מהטוב הוא לא טוב. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב הוא טוב וטוב מהטוב הוא לא טוב. אין לחם ומיטה, כך את אומרת, את נותנת לי בגדים בכל חיי. שימו לב, הקשיבו ידידיי, אין זה גם עדן שהוא קצת יפה מדי. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב הוא טוב באמת טוב מהטוב הוא לא טוב. מתוק התפוח, הים הוא מלוח, מה שטוב הוא טוב באמת טוב מהטוב הוא לא טוב. מה שטוב הוא טוב, באמת טוב, מהטוב הוא לא טוב. מה שטוב הוא טוב, באמת טוב, מהטוב הוא לא טוב.